כל אני חושב על הבן זונה הזה, איך הוא מסתובב עכשיו חופשי? انت يهودي انا يهودي تضحك علي شو يهودي واي اخشاب التالي غزة في اسبالا تتعلم من هون احنا اثنين من كل خطا تربت حياتنا יש לך את אשתי ואת אחותי בידיים. תכבלי לאבד יותר על אשתי. איך עשיתי לדבר הזה? איך עשיתי לדבר הביתה אותי?